אז מה קורה חברים? כאן אליה, והיום אנחנו לעשות המלך אמר. אוקיי. שנייה אחת לפני שאנחנו מתחילים, אם אתם יכולים לעשות לי סאב, אז זה מאוד יעזור לי. אנחנו נעשה הגרלה על 100 רובקס, ורק תרשמו מספר מ-1 עד 10,000. רגע. אוקיי, אז היום אנחנו הולכים לעשות לאנשים סקאמים ברמות אבל למשל אנחנו עושים המלך אמר על הרובקס, ואז אני אומר להם כל אחד שיתרום לי 1 רובקס אחד. אוקיי, או שיש אפשרות נוספת שאנחנו נלך ולא נתרום אנשים רובקס ונבקש אם יכולים לתרום לנו רובקס. נתחיל קודם מהמלך אמר בקומנטר הבא 60. אז אם אתם רוצים לשתף איתי בסרטון, ואם אתם לא רוצים זה בסדר, אוקיי? אז אנחנו באמצע הקלטה נחפש אנשים שאנחנו יכולים לעשות איתם, שם יש הרבה אבל הם לא הקשיבו לי כי הם הרבה. אוקיי, אז המלך אמר אנחנו לא נעשה. אוקיי, בואו נשאל אותם. בואו נעשה אולי 2 תמוניות. 50 תרמות, חורן גוטיני ננה נסיני. סליחה שיש לי לגים. רגע. אוקיי, אז אנחנו נבדוק. אוקיי, יש לנו מתמודדת אחת. אוקיי, אם תענה לנו שאפשר, אז אנחנו נוכל עכשיו, זה. אם תאשר את זה שהיא רוצה על היוטיוב, ואז נעלה, אז אנחנו נוכל לשחק כמעט כל פעם. אוקיי, אז זה לא מתמודד. בואו נשאל אותה. עד דניאל 1, 2, 3, מקום תרקום 1, 2, 3. הנה, בואו נשאל אם בחבר משהו. אוקיי. רגע. בואו נראה עם דניאל. רגע. אוקיי, בזמן שאני מדבר, אני רוצה לעצור לכם פה. אוקיי, אז בזמן הזה שלא הייתם יכולים לראות, כי הסרתי את זה, אז אני דיברתי איתה, והיא לא יכולה לעשות סרטון. אז נעשה פרקור, ואולי פרק שני זה יהיה מלך אמר,
תכתבו בתגובות איזה סרטון אתם רוצים שאני אעשה ומה יהיה הנושא שלו. או זרת קרב, או... תרשמו מפות שאם אתם יצרתם מפות אז אני אוכל להיכנס אליהם ואז אני אדרג אותם מ-1 עד 10. אוקיי. אז שיהיה לי בזמן שאני עולה לשם. כמה אתם מדרגים את הסקרין שלי מ-1 עד 10? הנה. אוקיי. אז אנחנו נמשיך בסרטון שלנו. עוד כמה שניות עומד להיגמר. אז תדעו שאם אתם רוצים להיכנס לשרת הזה, אז שתדעו שאני הולך לפתוח שרת הדיסקורד של המלך המר ברובלוקס. אם אתם רוצים, אני יכול לשלוח לכם קישור, לא, אני לא יודע. אוקיי, אתם יכולים לשים סאבסקרייב אתם רואים את זה שם? wait. זה שם? וואו. הבאתי. תרשמו בתגובות כמה אתם מדרגים את הסקין שלי מ-1 עד 10, אוקיי?